אה, קשה, אני מה איתך גבר? הכל טוב, אתה תדבר, מה איתך? אל צ'אט. הצבא שוב מצא דרך, לזיין אותי, אני נשאר פה שבת. מה נשאר שבת, אחי? מה עם הפרח? אני אומר לך שאני לא יוצא השבת ואתה מדבר איתי על פרח? תראי את הדפוק הזה, ממש הוא מארגן אותו. דניאל, לך תשען אחי, אני אחליף אותך. תדאג, אני לא אספר לצהוב. מוכן להוכיח את עצמך? מה שצריך, רק תגיד מתי. ברוך הבא למשפחה. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. אז מה, ג'קסון, מה קורה? איך היה לשמור פה לפנינו? And I'm feeling good. Fish in the sea, you know how I feel. River running free, you